קושיה. וירא יעקב מאוד, ויצר לו מפני עשיו. למה הוא פחד? הרי הוא יצא ושם התגלה לו סולם וצבא ארצה, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך ושיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. אז למה הוא מפחד? וכשהוא יצא מלבן, ויאמר השם אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ואהיה עמך. פסוק הראשון, כ"ח ט"ו. פסוק השני, למד א' ג'. אז השם הבטיח לו שיהיה טוב. אז למה הוא מפחד? הקושיה הזו כבר הקשתה הגמרא וענתה שמה יגרום החטא. כלומר, מה שהשם הבטיח ויעקב אבינו יכול להתבטל עם החוטא. ורשי מוסיף, קטונתי מכל החסדים, למד בית יהודה נף, נתמעטו זכויותיי על ידי החסדים והאמת שעשית עימי. לכן אני ארא שמה מה שיבטחת, מי שיבטחתני, נתלחלחתי בחטא ויגרום לי למסר ביד עשיו. שני דברים. א', אולי מה שהבטחת כבר קיבלת, כי עשית לי חסדים עצומים. ב', נתלחלחתי בחטא, שמה יגרום החטא שנתלחלחתי. קטונתי מכל החסדים, לא פחות מכל החסדים, אלא בגלל כל החסדים, קטונתי. אז אולי כבר ניציתי, וכבר בבית גרם אחרי, התלחלחתי. איפה התלחלח? הרי כתוב, וישלח, עם לבן גרתי, לא נעשיתי. עם לבן הרשע גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. אז איך הוא חושש שיתלחלך, סוגריים, איך תרי"ג מצוות שמרתי? מצוות כהונה? מצוות גירושין? מה? מצוות בניין בית המקדש? זה לא ככה. אם אדם שומע כל מה שהוא יכול, זה נחשב שהוא שמע את הגרס. אבל הקושיה היא, הוא שמע מצוות במסירות נפש עצומה, וחי עם הרשע הזה, ולא התלחלך. ופתאום התלחלך. מה הולך פה?
תשובה, עומק הדין. עומק הדין מושג במסילת ישרים ובספר כוכבי אור של רבי ישראל בלזר, תלמידו של רבי ישראל סלנטר, שהקדוש ברוך הוא מדגדג עם צדיקים כחוט השיער. ובמסילת ישרים בפרק ה' עומק הדין. בגלל שאברהם הבין, הוא אמר משפט אחד, השתבדו 400 שנה. בגלל שיהיה יעקב אבינו, בגלל הרבה דוגמאות. עומק הדין. עומק הדין, הכוונה, חומרת הדין. במיוחד כלפי צדיקים. רבן יוחנן בן זכאי אומר, ברכות כ"ח, בוכה לפני מותו. אמרו לו, רבנו, למה אתה בוכה? אני הולך למות, יש שני דרכים, גיהנום, גן עדן. ואני לא יודע לאן אני הולך. רבי יוחנן וזכאי, הוא לא יודע לאן הוא הולך, וזה לא יכול להיות. אני חושב רבי יצחק בלזר מביא שם. עומק הדין. אולי הוא עשה טעות. ועל טעות יש גיהנום. כמובן יש מדרגות בגיהנום, יש מדרגות בגן עדן. כמה זמן שם, בסדר. עומק הדין. הפוך מהגישה מודרנית, זלזלנית, יש מצווה שעושים, יש מצווה שלא עושים, וזה לא צריך לעשות. זה כתוב בשולחן ערוך, זה על הרבה דברים כתובים, הרבה דברים, זה לא נלחץ, וזה העיקר, להתחבר, בלה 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 בלה. לא נכון. עומק הדין. הוא גם מביא מסילת ישרים. אומר הקדוש ברוך הוא ותרן? הוא ותרן, זה רבנים, מדקדקים. מה זה בהם? מה זה פה בני ברק? הקדוש ברוך הוא ותרן. אומר הקדוש ברוך הוא ותרן? הוא גם יכול לוותר על החיים שלך, אם כבר יתוותחו חייו. זה עומק הדין. קושיה. אבל השם הפתיע. הבטחה זה הבטחה. ושמרתיך בכל אשר תלך ושיבותיך אל האדמה הזאת כי לא אזובך עד אשר אם עשיתי אשר דיברתי לה ואני אהיה עמך. אז מה עם הבטחה אלוקית? זה הבטחה אלוקית לאדם הזה. אבל זה אדם אחר. הוא התלכלך. כמובן, יעקב אבינו התלכלך. מה שהוא מתלכלך זה לא מה שאנחנו מתלכלך. זה כחוט השערה. אבל יעקב אבינו בעצמו מתפלל. ואתה אמרת היטב היטיב עמך. היטב היטיב עמך? אתה אמרת לי. כן, בוודאי. השם הבטיח להיטיב, אבל הוא הפסיד. אולי הוא הפסיד. קטונתי מכל החסדים. כן. הרמב״ם כותב בהקדמה למשנה שהבטחה טובה השם לא מבטל. כמובן, זה לא המצאה של הגמרא. של הרמב״ם. זה כתוב בגמרא. שכשהשם מבטיח, הבטחה טובה, הוא לא מבטל. וכמובן, זה לא הגמרא המציאה. זה כתוב בנביא ירמיהו, שאמר לחנניה בן עזור, אני מנבא שיהיה חורבן, אתה מנבא שיהיה שלום. אם אין חורבן, אני לא נביא שקר. כי אולי עשינו תשובה. ואולי השם ריחם. ואולי השם נתן ערכה. ולכן, על פי הנבואה שלי, אתה לא יכול להוכיח שאני נביא שקר. אבל אתה, שאומר שיש שלום, אם אין שלום, אתה נביא שקר. כי נבואה טובה, השם אינו חוזר בו. אפילו אם חטוף.
ככה כתוב ברמב"ם. הלכות יסודי התורה, י' ד', פרק י' הלכה ד', ובגמרא ובירמיהו הנביא. תשובה, הקושיה שהרמב"ם אומר בהקדמה למשניות את היסוד הזה, הוא מכיר את הפסוק של יעקב, הוא שם לב, והוא מקשה, בעצמו מקשה, הוא מתרץ. יש הבדל. אם נביא בא בתור נביא לכלל ישראל ומבטיח משהו לעם ישראל, זה לא יתבטל. אבל אם הנביא, אם השם מדבר אל הנביא, באופן אישי, פרטי, זה יכול להתבטל. למה? מה ההבדל? הוא מסביר שם. ולמה בכלל שנבואה טובה לא תתבטל? למה? מה הסברה? כי כתוב הגמרא. אבל למה הסברה? כי ירמיהו אמר, אבל מה הסברה? כי אחרת כל אימות באלף של הנבואה נופל. איך אני יכול לדעת אם נביא ונביא? הוא מנבא דבר טוב, זה מתקיים. פעם, פעמיים, שלוש, לא יודע, זה מתקיים. אבל אם הנביא מנבא דבר טוב, זה יכול להתבטל, ונבא דבר רע, יכול להתבטל, כל מה שהוא מנבא יכול להתבטל, אין לי אפשרות לאמת נביא, אז אני אפסיד את כל הנביאים. זה בשביל כלל ישראל לאמת נביא. אבל אם השם אומר ליעקב אבינו משהו, זה לא יתקיים, יעקב אבינו יגיד, טוב, אז עכשיו איבדתי אימות נביא, עם המגן אימות נביא. זה לא קשור נושא. גם הראם על רשי, יש פירושי רשי, רב ליהו מזרחי, לא מביא אותו תירוץ של הרמב״ם. פרט, נבואה לכלל. כן? כן, ודאי הוא מייצג. אבל הסברנו. מה ההבדל בין אדם פרטי לא פרטי? ומה הסברה? זה בגלל אימות הנבואה. הנביא בא אל עם ישראל, אומר משהו. אם כל נבואה יכולה להשתנות, איבדתי אימות הנבואה, איבדתי את הנבואה. אבל מה זה שייך לשם אומר משהו פרטי ליעקב אבינו? אימות הנבואה, אנחנו מסבירים. לא הבנת מה זה אימות הנבואה? אימות הנבואה, הכוונה, צריכה להיות דרך. כיוון שיש נביאי שקר שמסתובבים לרוב, צריכה להיות דרך לאמת מי הוא נביא. כי אם אין דרך לאמת, איבדתו הנבואה. זה הסברה שהרמב"ם מביא שם. ועל פי הסברה הזאת, הוא מקשה את הקושיה ומתרץ. נחזור לעניינים. ועכשיו נקשה קושיה יותר קשה. בסדר. זה... אין ליעקב אבינו הבטחה. אולי הבטחה התבטלה. אולי יוחתה. קטונתי מכל החסדים. לא כמו במודרני, שאנשים באים אל טענות, אל הקדוש ברוך הוא. למה, למה? למה כואבת לי הבטן? למה עוד לא התחתנתי? למה יש טרור? למה, למה, למה זה, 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 כמו שכתוב בספר קהלת, השם הוא בשמיים ואתה בארץ, הכן יהיו דבריך מעטים, אולי קצת תסתום את הפה. הוא בא בדיוק, לא תביעות אל הקדוש ברוך הוא. אני זוכר. מלחמת יום הכיפורים, נכנס תלמיד, נסער אל הרב ציודה, על מה שקרה, נפלו. נכנס, שלום הרב, שלום. איפה החוזה שלך? איזה חוזה? כן, איפה החוזה שלך? איזה חוזה? החוזה שחתם לך הקדוש ברוך הוא, שהוא מתחייב שלא יהיו מלחמות ויוצרות, איפה החוזה? הרב ציודה ידע מה הוא ישאל. נכנס עם פנים ורוח קרב. שם חתם לך חוזה? חייב לך משהו? לא חייב לך כלום. אתה חייב לך הכל.
ויעקב אבינו, אחר מה שהשם נתן לו, הוא לא אומר, למה? מה זה חיים זה? איפה משרד התמונה? ועשיו רצה להרוג אותי, והציל הריר לברח מארץ ישראל, והחליפו לי את אשתי, החליפו מסקורת יום המוני, וזה רוצה להרוג אותי, בררתי, ועכשיו עשיו. אבל הוא לא אמר את זה יעקב אבינו. הוא אמר כל מה שגרלתי. תודה רבה, תודה רבה. לא מגיע לי. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. קטונתי. אולי הפסדתי את ההבטחה. איפה יעקב אבינו? ואיפה אנחנו? איפה תנ"ך בגובה העיניים? בגובה גרביים? ולכן יעקב אבינו, אולי לא מגיע לי, אולי מיציתי, אולי קיבלתי, לא מגיע לי כלום, קטונתי, התקטנו זכויותיי, בגלל כל הטובות שעשית לי, ואולי הפסדתי את ההבטחה. היטיב, היטיב. אבל עכשיו, טוב, אז אנחנו קיבלנו. אולי ההבטחה הראשונה נמוגה, השנייה נמוגה. ההבטחה אל האבות גם, שהשם הבטיח לאברהם אבינו, יצחק אבינו, וזה עובר אליו, הכל נמוג. אבל, סתם בן אדם, לא יעקב אבינו, אני אתה והוא, בסכנה. צר ביטחון בשם. איפה ביטחון בשם? אין הבטחה, אין, אין, סתם. איפה ביטחון בשם? ויירא. יעקב, מאוד, ויצר לו. צריך ביטחון בשם. אם תאמין בשם, יהיה בסדר. זה סוגיה עמוקה שמבוארת בריחות על ידי רב יצחק הרמה בקדת יצחק בפתיחה, לא יודע, 10 עמודים על השאלה הזאת, כי זו שאלה מרכזית בפתיחת פרשת וישלח. הוא פותח בדברי המדרש, עמוד ריש יוטט עד ריש כף גימל, זה עמודים כפולים. אמר רבי פנחס בשם רבי איבו, שני בני אדם הבטיחם הקדוש ברוך הוא ונתייראו. בחור שבאבות ובחור שבנביאים. בחור שבאבות זה יעקב דכתיב, כי יעקב בחר לישראל והבטיחו הקדוש ברוך הוא דכתיב, הנה אנוכי עמך משמרתיך, ונתיירא דכתיב וירא יעקב מאוד. בחור שבנביאים זה משה דכתיב, לולי משה בחירו וכתיב, כי אהיה עמך, ונתיירא שנאמר ואומר של משה אל תירא אותו. למי אומרים אל תירא? אלא למי שהוא מתיירא. מכאן שאין הבטחה לצדיקים בעולם הזה. אין לך חוזה. אבל יש ביטחון בשם. ודאי יש ביטחון בשם. השאלה מה זה ביטחון בשם? האם ביטחון בשם זה לא לעשות כלום? או ביטחון בשם זה לעשות ולפתוח? שהשם יעזור או לא לעשות. ולפני שנבוא לדברי בעל עקדת יצחק, דברי הקדמת הרמב"ן לפרשה, מה אנחנו לומדים מפה? כמו שהוא אמר, מעשה אבות סימן לבנים,
א', שהשם שלח מלאכו להציל את עבדו יעקב מעשיו, שהיה חזק ממנו, כמו שכתוב בסידור. ודע השם את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. סידור מפורש. בית ללמוד שיעקב אבינו לא שמח על צדקתו, אלא השתדל וכל יכולתו. שלוש, איך הוא השתדל? איך הוא לא שמח על צדקתו? נלחמה, תפילה, דוחות. אלה שלושת הדברים. בשביל זה אומר הרמב"ן, נכתבה הפרשה הזאת. קרת מרפת לי. פגש עשיו, לא פגש עשיו, כן, שלום, מה שלומך, מה משנה? זה בשבילם. לא שמח על צדקתו, השתדל, השתדלות זה מלחמה, תפילה, דוחות. לפי הסדר הזה. זה עבודת השם. לא להתעצל. מסילת ישרים. וו, זין, חת, תת. מידת הזריזות. לא להתעצל. לא להיות בטלן. זה דברי הרמב"ן. בעל עקדת יצחק. הוא אומר לנו דבר כזה. הנה, אין השם ליריעם. אמנם העצה יוצא בכל איש לבב ובעל דעה להחזיק בשני עניינים יחד. היא בכיוון מעשיו, להשרם תמיד להשם, לעשות תשובה, להתפלל. ואם במש יפקח בענייניו תכלית מקסימום מה שאפשר, ושלא יעזוב מהחריצות וההשתדלות, לא להתעצל, להיות חרוץ, להשתדל, גם מובטח על הזכות, כאילו הוא מובטח, יש לו זכות, או כמתייאש, אין לו זכות. אם אין לו זכות, בשביל מה להתאמץ? אם יש לו זכות, בשביל מה להתאמץ? אבל יעשה עד מקום שידו מגעת. עד גבול יכולתו. כמו שאומרים ביידיש, the best we can do. ולא יקווה אשר יגיעו לו מהוויה נפשו. כי אם על ידי החפץ האלוקי, אשר בידו הכל וכל בו. אל תבנה, שהקדוש ברוך הוא חייב לחסות לך הכל. וכמו שאמר חכם במשלי, לב אדם יחשוב דרכו, והשם יכין צעדו. קודם אתה תחשוב, תתכנה, וזה שם על זה. וכל אדם חייב לראות עצמו כמו שהשתדלותו תועיל לו. ומי כמוהו אשר אמר לי שמואל, עגלת בקר תיקח בידך ואמרת לזבוח לשם באתי. אמר שם לשמואל הנביא, לך למשוח דוד למלך. אמר שמואל הנביא, ושמע שאול ורגני. אמר, תגיד, אני בא להקריב עגלת בקר. אבל השם שלח אותו. אז אם השם שלח אותו, הכל יהיה בסדר. איפה זה כתוב? הכל יהיה בסדר אם תתנהג בצורה נורמלית. אבל לא יחסה בסכנות. שואלת הגמרא, פסחים דף ח', שלוחי מצווה אינם נזקים. שכיחה הזקה. שלוחי מצווה נזקים. ושאול, זה שכחה את זקה. כלומר, ההבטחה האלוקית
היא על תנאי שתהיה נורמלי. איפה זה כתוב בתורה? איפה כתוב בתורה? מה שאני מבטיח לך זה תנאי שאתה נורמלי. דיברנו הרבה פעמים. האם התורה ניתנה לחכמים או לטיפשים? לחכמים. אז לא צריך לומר בתנאי שאתה נורמלי. אם ניתנה לטיפשים, זה גם לא יעזור לומר לו בתנאי שתהיה נורמלי, הרי הוא טיפש. תורה ניתנה לחכמים. וספת דגניך, אין לי דגן. וזרעת, לא. לא כתוב לי זרוע. אבל מה נראה, התורה לא ניתנה לאידיוטים. אתה תזרע, יהיה ברכה, יהיה לך מספת דגניך. לא כתוב בתורה. אבל התורה לא ניתנה לטיפשים, ודאי זה לי זרוע. כל דבר צריך לכתוב. מה זה בשביל כיתה א' בית ספר למפגרים? לא באמת. כי השם אלוקיך ברכך בכל מעשה ידיך. שואלת הגמרא, יכול אפילו יושב בתל? תלמוד לומר בכל מעשה ידיך. אם עשה הוא מתברך, אם לא אינו מתברך. כי כתוב, השם לוקר יברכה בכל מעשה ידיך. מה זה כלומר יברכה? לא, בכל מעשה ידיך. על זה חלה הברכה. לכן, הוא אומר, בא לקהילת יצחק, ישועת השם חלה רק על ראש המשלים חוקו. חובתו, שהשם אמר לו, ומי לנו גדול ואהוב לאלוהינו, כדוד אדוננו, אשר היה מובטח מפי נביא, נאמן לשם, שמואל, ולכל ישראל, שהוא יזכה למלוכה. ועם כל זה לא שר, להשתדל, בכל מאמצי כוחו, לנצל, מכף אויביו ומכף שאול, ולא שמח על הבטחותיו, כי ידע כי ישועת השם הבטחותיו לא יחולו רק על ראש המשלים את חוקו בפעולותיו האנושיות, ככל אשר יספיק שכלו עד גבול היכולת השכלית, והוא מה שחייב אותו, את שאול, את דוד, לשנות את טעמו, להתחפש למשוגע, להתעולל, להוריד רירו על זקנו, אם שהוא עניין של מיוס וביזיון ורחוק אצל הנפש, מתנה כמו משוגע, ריר על זקנו, כיוון שהיה באפשרותו לעשותו, זה מה שיכול לעשות. והוא אופן מאופני הצלה. אין לו אופן אחר לציל את עצמו. יגיעו, יגלו הפלישתים שזה דוד. יש להם חשבון עם דוד וגוליאת. אז מה אתה מציע? ואם הוא מגונה? אם לא יעשה, כבר יהיה חיסרון בתוך השתדלותו ויגרום לדיח מעליו שועת ההשגחה. אם הוא לא יהיה, אפשר לקבל ספר תהילים. אם הוא לא יעשה את הדבר המגונה הזה, אז מגיע לו עונש. תודה רבה. והשם, בעצם זה בסידור, והשם יסיר ממנו את השגחתו האלוקית. הפסדת את השגחה. למד דלת, לדוד בשלנו אותו את עמו לפני אבי מלך וירגשו וילך. עבר את השם בכל עת, עמי תהילתו בפי, בשם תהילה לנפשי, וכולו וכולו. פסוק ה', ודרשתי את השם ונני, ומכל מגורותי צילני. מתי? מתי? אחרי שנתו את עמו לפני אבי מלך. אתה חייב לתנהג כמו משוגע.
אין פתרון אחר כרגע. אם אתה לא מתנהג כמו משוגע, אתה מפסיד את ההבטחה האלוקית. וכמו שאמר שם, דרשתי את השם ונעני, מכל מרוצה הצילני, כי אחר שנותו את טעמו, ועשותו כל מה שבידו, דרש את השם על הצלתו. קודם, הוא עושה כל מה שאפשר. אחר כך, נתפלל לשם. כי אחר. ואז ענה אותו, השם, הצילו מכל מקרותיו, מה שלא יראו שיעשה כן, אם לא ימלא את ידו בשלמתו כל מה שבחור כל לעשות. אם הוא לא עושה כל מה שהוא יכול לעשות, לא מגיע לו שהשם יסיל אותו. והוא עצמו, מה שביער בתפילתו במערה, תפילים, קוף מבית ה, הבית ימין, הוא רואה, ואני מכיר, עבד מנוס ממני, ואין דורש לנפשי, זעקתי אליך, השם, אמרתי, אתה מחסיד. זה בסדר, הוא בדק, מה הוא יכול לעשות במערה? מה הוא יכול לעשות? כלום, כלום, מתפלל. והוא אמר שכבר פנה ליבו, הנה והנה, להיעזר בכל השתדלות מן המעשים האנושיים, ולא מצא, הוא לא מצא שום פתרון שהיה במערה. לא על צד האימלט, אצל שום אוהב ורע, כי אין לו מכיר, אף אחד לא הציל אותו. ולא אימלט אל נפשו, כי עבד מנוס. ולא על דרך הפיוט והבקשה, פיוס והבקשה, כי אין דורש לנפשו. וכאשר קלת כל אפשרות ההשתדלות, מה נשאר לו? רק צעקתו ותפילתו, ולזה אמר, הקשיב על רינתי, הוציא ממזיר נפשי. קודם אתה עושה כל מה שאתה יכול, אז אתה מתפלל. ואם אתה לא יכול לעשות כלום, ובדקת, בדקת, בדקת, אז תתפלל. ואתה פקח עיניך, וראה כמה נתעצמה בידו, זאת התכונה השלמה, ואיך הסכימה אמו דעת קונו, איך דוד התאמץ עד הסוף, והשם הסכים איתו. במלחמת אחיש מלך פלישתים עם שאול וכל ישראל, שמואל א' פרק כ"ח. כלומר, אחיש, מלך פלישתים, יצא למלחמה נגד שאול, מלך ישראל, וכל עם ישראל. ואז, דוד היה קצין בצבא פלישתים. עד עכשיו לא היו בעיות. יצאו לפעולות נגד אויבים, משותפים, לנו ולפלישתים. ומה הבעיה? לוחם בשביל אחיש, מלך פלישתים, וחסל אויבים. וגם אנחנו מרוויחים. אבל עכשיו מה יהיה? מה יהיה? כי הוא כבר היה שם בצרה עצומה. בעיניי, לא ראיתי כמוה בכל הבאות עליו מיום היותו לאיש. זאת הצרה הכי גדולה מדוד המלך. מה יעשה? ילך ללחם נגד עם ישראל, חלילה. יגיד, אני לא הולך. מיד יתגלה הסוד. הוא מחוסל על המקום. אז מה הוא עשה? לפי הראוי והמחויב מדרך השכל. באופן שכלי, אין פתרון. שתי הפתרונות רעים. והוא, כי אחיש שקרא לו ללכת עמו, עולה למלחמה עם שאול, מלכו וחמיב, הוא אומר בו, ועם עם השם כולו היוצאים עמו, ואוי לו, אם יודע לבוא עמו, אוי לו אם הוא יסכים ללכת למלחמה,
ואוי לו אם לא יודע. מקרה הראשון, תילחם נגד יהודי. מקרה השני, הוא אדם מת. והוא, אחיש, כבר קיבלו בארצו ומקומו, בבורחו מפניו, וגמל עמו חסד ומת. קיבל אותו. נתן לו משרה בצבא. ואין לומר שהיה בדעתו להילחם עם עם השם אלוקיו. ודאי שלא. דוד חשב להילחם נגדנו. ולא גם כן להפך אל האויב. פתאום, כשהוא יגיע, הוא יתהפך, יגייס 50 נגד אחיש, שעשה לו חסד. כי תהיה זו בגידה גדולה. מה זאת אומרת יעשה? מתח. והנה הוא, עליו השלום, דוד, קיבל עליו לבוא אמו, עם אחיש, וישענו על אלוהיו. השם יפתור את הבעיה. אבל אמרנו קודם שצריך לפתור לבד. אבל מה הוא יפתור לבד? מה? אין לו מה לפתור לבד. אז הוא זרם. זה מה שאנחנו אומרים. וישענו על אלוהיו, יסבב פני הדבר, אל אשר יהיה הישר וטוב לסוכן. אני הולך, אין לי פתרון, אין לי פתרון. השם כבר יעשה. וכן עשה. באמת השם פתר את הבעיה. כי הנה השם אל יריו, הנה השם אל צדיקים, ונתן בלב עבדי אחיש, שיחזיקו כבוגד, יאמרו לאדוניהם, זאת אומרת, קציני אחיש, אמרו, אל תיגח אותו, הוא גייס 50, אנחנו לא סומכים עליו. אמרו לו, במה יתרצה זה לאדוניו? מה פתאום כבוד המלך מתרצה בו? הלא בראשי האנשים ההם? והמלך על כן ציווה לו לשוב, לך הבית. הוא כבר הפציר בו דוד, ולא קיבלו. ובזה הוציאו האל משני העניינים. וזוהי מידה שלמה. כשיגיע אדם אל סוף מה שבידו לעשות, יפתח בשם וישען באלוהיו. יגמור בעדו, כמו שעשה לדוד, בזה שיצילו מנפול בידי חטא. אתה עושה עד גבול היכולת שלך, ועכשיו אחר כך אתה סומך את ריבונו שלך. זה בריחות עקדת יצחק. קראתי עמוד אחד מתוך 8 עמודים. למה לא 8 עמודים מתוך 1? אני עושה מה שאני יכול. השאר. השם ישלים, תיקחו עקדת יצחק ותמידי. כן? אני עושה כל מה שאני יכול, ואני בוטח שהשם יש לי. יגמור. יגמור. אתה צריך לזרוע. השם יצמיח. אתה עושה כל מה שאתה יכול, ולא מתעצל בגלל ביטחון בשם. או במילים פשוטות. של הרב קוק. מסכת שבת, אולי דף מם. רבי עמי היה נוסע בספינה, היה בודק אם אין חורים. הוא היה עם ביטחון בשם. גם אם אין חורים יכול להיות שרה. או בלועזית. ביטחון בשם. והשתדלות אנושית זה לא אלטרנטיבי, זה קומולטיבי. אלטרנטיבי הכוונה או-או. קומולטיבי גם-גם. זה קומולטיבי. צריך גם השתדלות, גם ביטחון בשם. כן, קראנו את זה. אם הוא לא היה עושה מה שהוא חייב לעשות, זה היה נקרא שהוא עובר על רצון השם, והשם לא יעזור לו. אתה אומר אותו דבר בנוסחאות שונים, זה לא חשוב לנסוע. כולנו הבנו פה מה שהוא אומר. הוא חוזר על זה כל כך הרבה פעמים, אפשר לא להבין משהו.
ולכן זה צריך לעשות כל מה שאתה יכול, ואחר כך לפתוח בשם. ולכן גם הפסוקים. הוא שולח שליחים, אוי, 400 איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. אז מה הוא עושה? ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר, יבוא עשיו מחנה אחד ויקראו מחנה אשר בפתח. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם אלוהי כי אבי יצחק ואלוהי הוא מתפלל קודם מלחמה אחר כך תפילה קודם ואחר כך דורון אם כן אדם צריך לעשות כמיטב יכולתו אגב המלחמה כתוב בקיצור. יתכונן למלחמה. למלחמה קשה. אם יבוא למחנה אחד ויקעו למחנה ולפליטה. כלומר, יתכונן נפשית שחצי עם ישראל ייפול. במדרש, גם הרמב"ן מביא. שתחת הבגדים יחביאו נשק. ילבישם מבחוץ וזיינם מבפנים. כי הרי הם באים עם דורון. לא באים עם דורון, עם מוזי. ככה דברים. האם זה חמוד. היה להם חליפה של מכונאי. איך קוראים לזה? ברדס. מה? סרבל. לא, שזה סגור עם ריצחק. סרבל. הרבל של מכונאי, כך לא רואים, שום ידיו ארבע ידיים, לא רוצה, לפני, עוזי, דרוך ונצור. היו מזוינים בנשק. זה בקיצור. אחר כך, גם התפילה, הכנות למלחמה, שני פסוקים, חטא, תפילה, יוד, יוד א', יוד ב', יוד ג', ארבע פסוקים. דורון, יוד ד', כפל. הכנת מדוקדקות. כמובן, אנחנו, זה מוצא חן בינינו מאוד, מלחמה, כי אנחנו קרביים. גם תפילה, זה מוצא חן בינינו. כי אנחנו לאומיים. אנחנו דתיים. גם לאומיים, גם דתיים. לאומיים דתיים. אבל דורון, נראה מה זה דורון. נראה. נתרפז, ולחכמים יש ביקורת, ולמפרשים יש ביקורת, איך הוא מדבר. כי תפגושך עשיו אחי, לעבדך יעקב, לעבדך, נתרפז. גם השני, גם השלישי. הנה עבדך יעקב, אחבך פנה במנחה, ארא פנה. וכן הלאה וכן הלאה. וישא יעקב פנה, פסוקי אדוני, פסוק רב אדוני, פסוק יוט עבדך, פסוק קו, גם השני, גם השלישי, פסוק קו א', עבדך. זה לא בסדר, לכאורה, קושיה. צריך עוז, צריך גבורה,
בסדר, זקיפות קומה, בגלל זה. אבל זה התיירצתי. אז זאת הייתה השאלה, על זה דיברנו בשם הקדת יצחק. הרגשה. איפה כתוב אסור לפחד? מצווה לפחד. אומר המפקד, יוצאים לקרב, כובע פלדה. פחדן. אין לו פחד. אתה אידיוט או מה? אסור לפחד. אבל צריך להיזהר. איפה כתוב אסור לפחד? מסילת ישרים. סוף פרק ט'. צריך לפחד. ערום, חכם. אפשר לקבל מסילת ישרים. ערום, מביא את הפסוק. ערום רעה רעה. ונסתר. ערום, אדם חכם. הוא רואה דבר רע. הוא מפחד. הוא אומר, יש יראה ויש יראה. יש יראה ראויה ויש יראה שוטה. יש ביטחון ויש הוללות. כי הנה אדון ברוך הוא. עשה את האדם בעל שכל נכון וסברה נכוחה לשינהג עצמו על דרך הטוב וישמר מן הדברים המזיקים. ודאי צריך לראות. הוא מסביר בריחות. ואם הוא לא ירא, הנה הוא מתחה בנפשו. ערום רעה, רעה ונסתר, ופתאים עברו ונשו. אך הירא השוטה, הוא שירא האדם, שיהיה אדם, רוצה להוסיף שמירות על שמירות, וירא, יירא, וכו' וכו'. שריחה איזה קשה אני. ואין לו לחכם, אך יוצא בזה. מקום שהעזק מצוי ונודע, יש להישמר. אך מקום שאין העזק נודע, אין לראות. וכי יוצא בזה נאמר, ראותה דלא חזינה, מחזיק עינן. ואין לו חכם, אלא מה שאין עברות. איפה זה כתוב? בבתך, כמובן. קופלה מדה לפה, עוד לא הגעת לדף קופלה מדה. צריך יותר. הוא עצמו עניין הפסוק שהבאנו למעלה. ערום רעה רעה ונסתר. האינו מדבר אלא ונסתר מן הרעה שרואה, ולא, זה המשפט שאני אוהב, לא ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. וזה משפט. ממה שיוכל להיות אפשרי, שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. אבל זה פה הוא בא עם 400 איש. אם הוא בא, משפחה, אז מביאים, הוא גר, שטרודל, וקיגל, ומה יש עוד? וצ'ולט, ושרוויל. אז צריך לראות, צריך לפחד. יש שני סוגי פחד. יש פחד משתק, אדם עומד, זה לא טוב. אבל הוא מפחד, ונוקט בכל האמצעים. מלחמה, תפילה, דורון, מעולה. אם הוא לא היה מפחד, הולך עם ידיים בכיסים, ואז כפי שמסביר רק ידעת יצחק, היה נענש. כשהוא לא נקט בכל האמצעים עם ההתחייבים, הגבול יכולתו. למה אתה הולך עם האמצעים? אני לא מפחד. אבל הוא בא עם 400 איש. מה, למסיבת מולד, יום הולדת באים עם 400 עם גדוד? גדוד ורבע? כמה זה גדוד? 300? כמה זה גדוד? 300. גדוד ושליש. בשביל זה הוא בא ליום הולדת? לכן, הוא חייב לפחד. אם הוא לא מפחד, עד רבה. אבל זה לא פחד שהוא רועד במקום ולא עושה כלום. לא. פועל. כל מה שצריך, וכו' וכו'. אבל אנחנו שאלנו שאלה אחרת. למה דורון? אפשר לקבל שיחות הרב סיודה בראשית. למה דורון? למה להתרפא?
למה להתחנב? למה להתחנב? נלחמה? כן, כי אנחנו לאומיים. תפילה? כן. כי אנחנו דתיים. אבל למה דורון? שיחות הרב צילבן. עמוד 283. הדרך הנכונה בעניינים פוליטיים היא כל כך מסובכת עד כדי כך שמעשיו של יעקב שהשפיל עצמו לפני עשיו וקרא לו אדוני הולידו סגנונות חריפים אצל חז"ל. ביקורת. סגנונות הנראים לכאורה עומדים בסתירה לעובדה שחז"ל למדו דווקא מיעקב דרכי פוליטיקה רבות. אלא צריכה להיות הבחנה, דקה. מתי יש לו להשפיל את עצמו? ומתי אין לו להשפיל את עצמו? ובתוך ההשפלה עצמה של יעקב יש עומק של גבורה פנימית לכל הדורות כולם של החזקת מעמד. לפעמים הגבורה זה להשפיל את עצמו. ועובדה שהוא ניצח. הרי מה הוא רצה? הצילני. מיד אחרי מיד עשיו. אז הוא ניצל. בלי לראות כדור אחד. בלי שנשפך טיפת דם אחת. והכל הסתדר. אבל הוא אמר, אדוני, אדוני, הכין בדיוק, בדיוק, את הדורון. לא, מושקע, מושקע. לא סתם. תלך לחנות ממול, תקנה לו איזה פיצה. לא, לא. הכל. גמלים מניקות 30, פרות 40, ופרים 10, טונות 20, ואיירים 10. מה שמסביר כל החשבון הזה, ויש קבוצה ראשונה, ושנייה, ושלישית, ומה אתה תגיד? למי אתה, ונתלך, ואמרת, הכל מתוכנן. אז הוא חסך, נלחמה. ואולי היה מנצח, ואולי לא היה מנצח. איך אתה יודע? הוא אומר, יבוא למחנה אחד ויקרו. סך הכל הם 400. הוא לא 400. הוא 12, 13, 14. כמה נכדים אולי? מה זה? 20? לא יודע כמה. הוא לא מפחד. אם אין ברירה הוא יילחם. אבל אם אפשר בלי מלחמה, בלי מלחמה. למה ראש הממשלה וזה... ירגע, ירגע. למה ראש הממשלה יוצא למלחמה? מה שאפשר לפתור בלי מלחמה. פותרים בלי מלחמה. אבל נהרגים יהודים. ובמלחמה לא נהרגים יהודים. אבל שמענו. אתה חושד שראש הממשלה לא כואב לו? ושר הביטחון לא כואב לו? והרמטכ"ל לא כואב לו? נו באמת. אז לא, לא. הוא עושה חשבון. וכשצריך מלחמה, יוצאים למלחמה. ויצאנו להרבה מלחמה. ולפעמים לא יוצאים למלחמה. אומר רב צודה, חשבונות דקים מאוד. מה לעשות, מה לא לעשות. אבל חז"ל אמרו ביקורת על יעקב אבינו. נכון. אבל חז"ל גם אמרו ללמוד מיעקב אבינו. אז הסתירה חז"ל? לא. גם ביקורת. תלוי במצבים, גם דורון. למה דורון? צריך ביטחון בשם. צריך ביטחון בשם אחרי
שעשיתי כל מה שיכול, כמו שאומר הרב קוק. הביטחון מתחיל איפה שההשתדלות מסתיימת. קודם תשתדל כל מה שאתה יכול. אחר כך, ביטחון, תפילה. חייל, נלחמת השחרור, ירו עליו ממטוס. אז היה נשק אוטומטי, מורכב על ה... איך אומרים? קוקפיט. הלאה? נכסה מנוע. פגוש. זה לא היה פגוש, זה על ה... מה זה? מה זה? על המדף. תלמיד ישיבה. חושב שמרון, יש מדף, עם ספרי קודש. אנא לסדר לפני שבת. טוב, לא כזה, קוקפיט. ברור, אני. מה? בחוץ. זה פתוח. זה פתוח, המטוס. למעלה. ירו עליו. הוא אמר, עשיתי שני דברים. אחד רציונלי, אחד לא רציונלי. יריתי. התפללתי, ויריתי על המטוס. והפלתי את המטוס. כנראה הוא פגע בטייס. אחר כך הוא הסביר. רציונלי זה להתפלל. לא רציונלי זה לראות. לפעמים מתהפך. בסדר, גם וגם. שני הדברים. כאילו יכול להיות, כן? כן, לפעמים צריך. סיפרתי פעם. פגשתי את הרב לוינגר ז"ל באוטובוס. אז הוא אומר לי שפעם חזר שר הביטחון או שר המשהו, משה דיין, מארצות הברית, ובשיעור של הרב ציודה ספג ביקורת מהתלמידים. הוא לא היה שם, משה דיין. התלמידים אמרו, ביקורת קשה. כולל הרב לוינגר, ביקורת קשה, מה הוא... אז הוא אומר לי, הרב לוינגר, יש לי טון עמוק, הרב לוינגר. הרב ציודה אמר לי, ותמיד לא להתחשב באמריקאים. לפעמים צריך להתחשב, לפעמים לא צריך להתחשב. אמר אחד ראשי אמריקאי תורן, שכחתי שמו, לגולדה מאיר, אם אתם לא נותנים לערבים, וזה יהודה ושומרון, לא ניתן לכם נשק. אמרה גולדה מאיר, נחיה ונראה. לא נכונה, תלוי מתי, זה מסובך החשבונות האלה. אני פעמים צריך לומר, כן, כן, בסדר, בסדר, כן, שור, יס, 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 ואני פעמים צריך לומר, נו, נו, תלוי. יחין. התכונן למלחמה, תחת הסרבל, סרבל, ומה זה סרבל? אין, תחת הסרבל, נשק. זה כנראה עוזי, או רובי גליל, לא יודע, לא, אין לנו ידיעות מדויקות, משהו כזה. מה? מה? תבור, תבור. נתקדם, כן. למה הוא לא ברח? כי הוא ירדוף אחריו. לא תמיד אפשר לברוח. הוא בא לקראתו עם 400 איש. אז איך הוא יברח? עם עגלות הילדים? והם עם טנקים? וג'יפ תולר? הוא יברח? מה זה, לא תמיד יברח. זה מזכיר צבא הפרשים של פולניה, שהתנפל באומץ ובגבורה על טנקים של הנאצים. זה לא מאוד רומנטי, אבל זה לא מועיל. לא תמיד אפשר לברוח. הוא בא לקראתך. הוא יותר מהיר, איך תברח?
עם עגלת הילדים, ירוצו, עם הציוד, עם המזוודות, עם נשים, נשים בהיריון. זה שאלה אחרת, אבל אנחנו עכשיו לא בגלות, אבל אנחנו עוד לא מדינה שלא צריכה מדינות אחרות. אנחנו לא מדינה מה שנקרא אוטרקית, שמסתדרת לבד. אמר בן גוריון, אנחנו מדינה קטנה, מיליון אויבים מסביב, צריך לעבות את המדינות שהן ידידות שלנו. אנחנו לא יכולים לחשות לעצמנו ברוגז. אגב, גם האמריקאים לא עושים כל מה שהם רוצים. גם הם לפעמים נכנעים. כמו שהיה משבר הטילים בקובה. הם נכנעים. מי זה היה קנדי, אני חושב. והוא נכנע לרוסים ולקובנים וחסך מלחמה. אז גם האמריקאים נכנעים. תמיד צריך סכת. לא תמיד צריך לצאת מלחמה. קל וחומר אנחנו, שאנחנו לא יכולים תמיד להסתדר לבד, בלי אחרים. גם בזה, הרמב"ן אומר, זאת חלת הפרשה שלנו, ללמוד. אני, זה בשביל שאנחנו נלמד. והוא לא אומר גלות, לא גלות. צריך ללמוד. לפעמים, גם. היה בלגן. מלחמת סיני. צבא ישראל. האנגלים, צרפתים, נגד המצרים. בן גוריון התלהב. כל מקום, זה בית שלישי. מה זה קשור, אני לא יודע. כל מקום שאנחנו הגענו, לא נעזוב אותו. ובואו האמריקאים והרוסים. לחצו. על הצרפתים, על האנגלים, ועל אינו. הלכו. גם אמריקה, גם האנגלים, גם הצרפתים, גם אנחנו. אמרנו לבן גוריון, אבל אמרת, כל מקום שאנחנו נמצאים, לא נעזוב. אם אנחנו נמצאים, לא נעזוב. אבל אם אנחנו נמצאים, אז מה הבעיה? הבנתם? אני מקווה שלא. פוליטיקאי, מבטיח. הופעלו לחצים על צרפת ואנגליה. גם הם לא יכולים לריב עם רוסיה ואמריקה. מה נעשה? אז פוליטיקה, לפעמים עושים שרירים, לפעמים לא, זה מה שאומר הרב צבי. פרשת וישלח, סדרה א', סעיף 11, בסוף. ועובדה שיעקב אבינו הצליח, ולא נשפכה טיפה דם אחת. הסתדר, טוב, נו. ולפעמים יצא למלחמה. והחליטתם על הערים אשר מסביבותם. שלוש מלחמות קשות שעשה דוד, יעקב אבינו. גם הוא אמר להם, למה הרגתם את כל העיר שלכם? חשב כולם יהיו נגדנו. אבל אחר כך הוא לחם. תלוי. לפעמים צריך להיות רך, לפעמים צריך להיות קשה. שאלה אחרונה.
שהוא היה רך. אבל יש ביקורת של חז"ל שהיה רך. מה? הוא כבר נעשה רך. אתה מועבר לישיבה של רכים. נכנס. צריך עוז וגבורה, לזקיפות קומה. אבל היה צריך. אבל חז"ל יש להם ביקורת. אז יש חז"ל, יש חז"לים הפוכים. עיין שם. שיחות הרב צודה. שיעורי בית לשבת. לקרוא כל עקדת יצחק. לקרוא שיחת הרב צודה א', 11. לקרוא רמב"ן, מאוד, מספיק. אז ישרים בפרק ט' בסוף, אז ישרים. בגלל שהוא הציע, אז לא. קוראים לזה שאלות קידבק, גם קידבק, גם קידבק. מה עוד? לא צריך להיות בטלן בשיעור, להסתכל. טוב, עד כאן.